חוק סדר הדין הפלילי קובע כי הפרקליטות או התביעה במשפט פלילי תודיע לחשוד על העברת חומר שנוגע אליו בעבירת פשע, ולחשוד מוקנית הזכות להשמיע את דברו לפני הרשויות בטרם אלו יחליטו על הגשת כתב אישום. הליך שכזה מכונה שימוע, והחוק קובע כי יש לקיימו לפני שכתב האישום במשפט פלילי הוגש. הפרקליטות או התביעה חייבים לשלוח את ההודעה על הזכות לשימוע לכתובת שבה רשום החשוד, אך בכך היא אינה מסיימת את חובתה, שכן עליה לערוך מעקב שהדואר נשלח והאם הוא באמת יתקבל. האם החשוד יודע כי הוא זכאי לקיים את השימוע בטרם הגשת כתב האישום. זכות השימוע מאפשרת לחשוד בפלילים להציג את הגנתו לפני שיהפוך לנאשם, כך שכלל טיעוניו נשמעים, והפרקליטות שמקבלת את ההחלטה האם להגיש את כתב האישום, בודקת האם יש בו דברים תוכן שיש בו כדי להביא את התביעה כדי להימנע מהגשת כתב אישום פלילי, ובכך להימנע מלהפוך אזרח רגיל, שומר חוק בדרך כלל, לנאשם בפלילים. ולכן יש מקום לפרשנות רחבה במתן הזכות לשימוע בטרם הגשת כתב אישום. במקרה ובו הרשות התובעת לא מקיימת את הליך השימוע, יכול הנאשם להעלות את הטענה שלא נערך לו שימוע בטרם הגשת האישום ולבקש לבטל את כתב האישום שהוגש כנגדו. עצם מקיומו של הליך שימוע לא מחייב ביטול כתב אישום, אולם יש לבחון את הסיבה לאי קיום השימוע לפי הכללים של המשפט המנהלי, כך שנבדקת תוצאת הפגם בהליך המשפטי, ובמידה והוא מתברר כי מדובר בפגם חמור בהתאם לנסיבות, הרי שיש מקום לביטול כתב האישום הפלילי והמשפט הפלילי כנגד אותו נאשם. המאשימה חייבת להקפיד על ניהול הליך השימוע בהתאם להוראות החוק, ולא לפעול כאוטומט, כך שטיעוניו של החשוד ייפלו על אוזניים שמקשיבות לדבריו, לא כאלו שהן מבטלות את טיעוניו ובעצם מקיימות את הליך השימוע בגלל שהחוק מחייב. יש להקשיב ולשמוע את טיעוני ההגנה ולקבל החלטה לפיהן. השימוע צריך לעשות כך שתהיה לחשוד הזדמנות נאותה והוגנת לטעון את טענותיו בטרם יוחלט באופן סופי על הגשת כתב אישום פלילי כנגדו. אם אינכם עומדים בפני שימוע בטרם הגשת כתב אישום פלילי, פנו אלינו כדי שנבחן מהם הטענות שעליכם להעלות, כדי שנוכל יחד לשכנע את התביעות או את הפרקליטות לבטל את האישום ולהימנע ממשפט פלילי כנגדכם.